אני אנג'לה, אני בת 22 ואני אחות הבכורה, והאח או אחות הכי קרצייה זאת אינס! תעברו הלאה. היי, אני אינס ברנס, אני בת 20, ואני חושבת שהאחות הכי מציגה במשפחה זה אנג'ל. ביי, אחי. אני שלי, אני האחות השלישית, אני בת 17, ואח הכי קרצייה הוא שי. שי, אני בן 15, אני אח הרביעי. כן. ואח הכי קרצייה זה אדם. היי, אני אדם, אני בן 11, ואחות הכי קרצייה בעולם. איזה אח מספר אתה? 5. אחות הכי קרצייה בעולם זאת אינס.